זהו סיפורם של נערים אשר צמחו מהשפטות. הם היו 3. צ'יקו ז'נופיס הידוע בכינויו צ'יקו הרזה. ג'ובס אפלבאום הידוע בכינויו ג'ובס השקר. ושמעון הנער נחמיאס חסר הרחמים. אבל הוא חוסל עוד בשנות השפל על ידי כנופיה המתחרה. זהו סיפור שיש בו הכל. זהו סיפור שלא תשכחו לעולם. זהו סיפור עם מוסר השכל בסופו. זהו סיפורם של המזוהמים. בראשית דרכם עסקו חברי הכנופיה בהברחת משקאות, בגנבת חפצי אומנות, ובניהול בתי בושת, עסק שאפשר להם לשלב ביזנס and pleasure. פעם אחת אפילו הצליחו להגשים חלום קטן. הציורים מן התקופה העגומה של קובינסקי תמיד משכו את ליבם. אבל ההצלחה לא האיר עליהם פנים לאורך זמן. כנופיות חדשות וחזקות יותר הופיעו בשטח. ובראשם חבורת פרחחים חסי כבוד, המסורקים. ג'ובס וצ'יקו לא התבלבלו. הם ידעו היטב כיצד להתמודד עם מצבים כגון אלה. כאשר נופלים בידיהם של המסורקים, התוצאה לעתים מעוררת פלצות. למר יאושם חלפו במוחו המבריק של צ'יקו מחשבות פרישה מעולם הפשע. צ'יקו הפליג במחשבות על היתרונות שבפתיחת עסק עצמאי קטן, וג'ובס האזין לו בעניין. אמנם משמעות העניין היא פתיחת תיק עוסק מורשה במס הכנסה, הוצאת מסמכי רישוי מטעם המוסדות המוניציפליים, תשלומי מס חבר לאגודת הסוחרים, מס מעסיקים, תעודת הכשר מהרבנות המחוזית, חתימה של 3 מים, חשמל, עיקומי מע"מ, רישום הטלפון על שם העסק, ביטוח רישיון פתיחה, רישיון להריסת מרפסת, וכמובן, ויתור על החופש, הקסם והסכנות שיש באורח החיים העברייני. וכך בעוד צ'יקו הופך לכאן ולכאן ביתרונות ובחסרונות של העניין, אירע המקרה אשר שינה מן הקצה לקצה את מסלול חייהם. במוחו המבריק של צ'יקו החלה להירקם המשימה הגדולה. עבודת ההכנה הייתה חלק בלתי נפרד מן המשימה. צ'יקו ידע להיות קשוח כשצריך, וגם להעניק לטיפה מדי פעם. צ'יקו ידע כי ג'ובס מוכן, והגיע הרגע. פעם פושע, תמיד פושע.
בראש צוות החקירה לפיצוח המקרה הועמד פקד סמי בן אבו, כלב ציד ותיק, אשר חפץ כבר מזמן להניח את ידיו על השניים. אם יש מראה שסמי בן אבו מעולם לא התרגל אליו, אלה הן זקנות מייבבות לאחר מעשה פשע אכזרי. בסופו של דבר, אף פושע לא הצליח להתחמק מן הבלש, מתוחכם ככל שיהיה. לאחר מחשבה רבה, איסוף נתונים ומעקב קצר, החליט בן אבו להעמיק את החקירה. פקד סמי בן אבו היה נחוש בדעתו לתפוס את הכנופיה הארורה. אבל המזוהמים היו בדרכם למעלה, ואף כוח שבעולם לא יכול היה לעצור אותם. עדויות רבות החלו להצטבר על שולחנו של הבלש, ומאחורי כל אחת מהן סיפור קשה ביותר. אבל שום דבר לא יכול היה לעמוד בדרכם של המזוהמים. הבלש החרוץ עבד ללא לאות על כיווני חקירה נוספים לפענוח התעלומה. ידי פועלם של ג'ובס וצ'יקו נשמעו בכל הארץ, אבל ההצלחה לא שינתה את השניים, שנשארו צנועים כשהיו. רצונו של סמי בן אבו לתפוס את הכנופיה החולנית רק הלך וגבר. לכן, פעם אחת כמעט והצליח סמי לתפוס את השניים בשעת מעשה. אבל הכנופיה המתוחכמת הכינה לעצמה רכב מילוט מבעוד מועד. הדוד שבי הישנה של בן אבו מעולם לא אכזבה אותו. עד היום. לא איש חוק עשוי ללוחץ כסמי בן אבו ירתע ממרדף מכוניות מרענן. התקרית רק חיזקה את ידי המזוהמים להמשיך במעשיהם הנלוזים ללא הפרעה. לא היה מקום שהקווים היעילים של חברת האוטובוסים העירונית לא הגיעו אליו. לסניף אחד הייתה שמורה פינה חמה בליבותם של השניים. כמו תמיד, כאשר הכל נראה טוב, ונדמה ששום דבר לא יכול לעצור את המכונה המשומנת, צצה בעיה מכיוון בלתי צפוי. האהבה הכתה בסנוורים את ג'ובס השקט. צ'יקו ידע שמדובר בצרה צרורה. זה יכול להרוס את כל מה שבנינו. אבל מאחורי גבו נפגשו השניים בסתר. היא נמשכה אליו כמו אל מגנט,
מתאפקת לא להסגיר את רגשותיה, שאיימו להתפרץ כלה במילואו של הרגש. התקרית המצערת לא איבדה את ידיה של אליזבת. הפעם היא הייתה מוכנה לקדם פני כל צרה. דוקטור שלוק מבית המרקחת הבטיח לה הצלחה של 100%. צ'יקו הבין מיד מה קרה ולכעסו לא היה גבול. זו הייתה שעתו של סמי בן אבו להיכנס לתמונה. נראה מה תעשו עכשיו, נבלות! וכפי שהבטחנו, מוסר השכל. לפעמים להרים ידיים זה המעשה הנכון ביותר.